בצורה הזאת, ובדיוק למדתי עכשיו לעשות אפקט, אני משים, שם את המצלמה פה, ואחרי בעריכה, אני יכול לסובב איך שאני רוצה. אוקיי. ואז אפשר לעבור אליך, לעבור למסך, לעבור אליך, לעבור למסך. סתם ככה כאן להדגמה. אנחנו עכשיו לומדים תוכנה, איך נקראת סלק? ההפצה הזאת של לינוקס נקראת Slack, S-L-A-X. כן. ואני כעת משחק פשוט עם כלים לתצוגה ועריכת וידאו, אני מתנצל שאני עובד בשורת פקודה, פשוט יותר נוח לי ככה. זה הכל. אתה בחברה טובה. ברגע זה הקלטנו לפני כמה שניות את הדבר הזה. וזה רץ מעל ריליס של דביאן, כן? זה ריליס של דביאן, כן. אתה יכול לראות שמה שהקלטנו קודם, כן. כעת מצולם כאן, סתם. יש שם איזושהי בעיה שהייתה כאן, אני ראיתי אותה שהוא... היה איזה ג'יטר כזה, כאילו הוא נתקע ואז הוא המשיך אחר כך עוד פעם. כן, אני חושב שיש לו... נראה שמה שעייף זה הגישה שלו ל-USB לפי הצורה. ל-USB? מה, כאילו, כאילו אמרת הפלרציה ישר מתוך ה-USB? כן, כן. לא מותקת ל... לא אמרתי לו להיות מותק לרם. אני יכול להגיד לו להיכנס לרם, ואם אני לא אומר לו, הוא רץ מה-USB, אבל... לא להוציא את הפלש. פשוט, מקסימום אני צריך לפרמט אותו. כעת... אני יודע שיש אי שם איפשהו אייקון שמריץ את אופן שוט, אבל אני אריץ את הידנית. זה כלי לעריכת וידאו. כי אתה לא היית צריך אינטרנט בשביל זה. אני התחלתי את הכל מראש בבית. לא, לעבודה שלו... לעבודה שלו לא צריך אינטרנט, זה כלי של קוד פתוח. כן, ה-USB שלך קצת איתי. זה במשרד, אני חושב ישן, אבל ה-USB חזק. איפה עכבר כאן? אוקיי, כעיקרון, מה שיש לנו כאן, כאן בחלק התחתון של המסך יש לי רצועות וידאו, אני יכול לשים כמה שאני רוצה. בדוגמה הזאת יש 2 וזה גם בסדר. מה שאני אבצע כעת, אני פשוט אגש. אני נמצא, אני בטח נמצא בתיקיית רות. לא? כן. אני אפתח כעת, נניח את הקובץ ששמנו קודם. ואני יכול פשוט לזרוק אותו על אחת מרצועות הוידאו. כן. אם אני אזיז את הסמן, ואם אני חושב שאתה גם עובד, אז אתה יכול לקפוץ לכל נקודה. עכשיו אני יכול להתחיל לשחק, אני יכול להוסיף... שהוא יודע להשתמש במייץ גרפיל שירות? זה תלוי בלינוקס. אני לא יודע מה הפצה... אני אראה לי שהפצה הזו כן, אני לא בטוח. אתה יכול לראות בריסורסים, לא? כאילו... אחר כזה חלום של ריסורס... בווינדוס? יש, אבל... אז תוכל לראות אם זה ממה... אני התקנתי פה הפצה שאני לא מכיר, כי אני יודע שהיא רצה מדיסקון קי, אז אני לא יודע מה נמצא איפה בדיוק. לינוקס זה לא מערכת הפעלה אחת, כפי שאנשים נוטים לחשוב, אבל יש... זה כאילו פאזל, אמרו לי. זה לא רק פאזל, יש הרבה גורמים שמשתמשים בלינוקס בכל מיני צורות. עכשיו נניח שאני אקח את זה, אני אגש כאן כעת למסכות, איפה המסכות יושבות כאן? וידאו, אודיו, אימג' פעם זכרתי את זה. כל הוידאו... אוקיי, בואו נגש כאן נניח למסכות. ואני אשים מסכה כזה, אני אשים אפקט מעבר על התמונה, תכף אני אתח אותו לאורך שאני, שאני רוצה, שלקראת הסוף תהיה דעיכה בצורה מסוימת. עכשיו אני אתחיל... תלמוד תהיה לפי דפוס שאת בחרת. כן. עכשיו כשאני נע כאן לקראת הסוף, אתה שמתי אותו הפוך, את דפוס ההלמוד שלי. כן. הוא דפוס הופעה במקרה הזה, אני אפוך אותו. לחצן עכבר ימני, יש כאן היפוך, דופליקייט. Switch direction. עכשיו אני אגש עד סמוך אליו ואגיד למערכת לרוץ, ותראה איך התמונה פשוט למעשה הוא מציג את מה שיש בשכבה התחתונה, כאשר בשכבה התחתונה עכשיו אין שום דבר. אני יכול טכנית לגשת לפה עכשיו לחזור למערכת. אני אשתמש כעיקרון אמורים להשתמש פה בשניים שונים, אני בכוונה כנסתי את אותו אחד כי אין לי משהו אחר. אתה יכול להיות מגל כזה שנוצר במעבר בין שני ה... בין שני הסרטונים. כן. עכשיו, ניתן גם להגדיר מסכה שהיא קבועה במיקום, שהיא קבועה, כלומר... סליחה. נעצור אותו, כי הוא לא מעניין אותי שהוא ירוץ. כשאני הצבתי את הדבר הזה, הגדרתי אותו כאפקט מעבר. ניתן במקום זה, איפה זה נמצא? להגדיר אותו בתור מסכה. אבל זה מגדיר חלק ממנו? אני אסיר את האחד הזה הצידה, הוא לא מעניין אותי עכשיו את סרטון הזה. כן. רק כדי שירו. ועד כאן יצרתי למעשה סוג של חור, כזה זה חור הפוך. כן. שרק מה שנמצא בתוכו רואים. אני יכול...
לשחק עם הטרשולד שלו, כדי לקבל את הפינות יותר חדות או יותר חלשות. זה פדרינג, כלומר. מה? זה כאילו פדרינג, מכיר את זה. פדרינג זה אפקט אחר. כלומר, כאן יש לנו אפקט של פדרינג, כי גוונים של אפור מתרגמים לרמות שונות של שקיפות. למעשה, אם אני אגש כאן לאפקט, אם אני לקחתי את האפקט הזה, ששחור הוא אטום, לבן הוא שקוף. יכולתי באותה מידה, בואו נזרוק את האפקט הזה הצידה. רגע, רימוב, לחפש. ניתן גם לצייר לבד אפקטים. יכולתי לקחת את האפקט הזה, נניח. convert to mask, תשאר בצורה של מסכה. ואז יש לנו חור באמצע, כשבחור הזה, את החור הזה ניתן למלא עם איזושהי תמונה אחרת או עם משהו אחר. נניח לרגע אחד. לא, זאת אומרת שמשהו מתחתיו יופי. כן, בוא. מי שולט? רק שתיים שולט? כאילו, לא. מי שניהם ביחד, אז... סליחה. מי שנמצא בשכבה היותר עליונה, בעיקר זה טרק 2, נמצא מעל טרק 1, לכן רואים אותו, הם מסתירים אחד את השני. ודרך החור יראו אותו. דרך החור רואים את מה שלמטה. כן. אני יכול עקרונית, נניח, לצייר ציור כלשהו, יש פה גימפ. מכיר גימפ? גימפ אתה מכיר? לא. אוקיי, תוכנה לעריכה גרפית, לציור. קצת יותר מורכב מסתם ציור, אבל בואו נראה. קח לו כמה שניות לעלות. כן, זה הגימפ הזה בין שנתיים. יותר מה... כמו MS Paint, כאילו. לא, אני חושב שמבחינת היכולות שלו הוא יותר קרוב לפוטושופ של MS Paint. וואלה, וחינם. חופשי, לא רק חינם. חופשי זה אומר שמותר לך לקחת את התוכנה הזו, מותר לך למכור אותה בתנאי שמי שמקבל אותה, במקרה לפי תנאי הראשון של הגימפ, מותר לך למכור אותה בתנאי שמי שקונה ממך מקבל את כל הזכויות, כולל את הזכות לתת או למכור הלאה. כלומר, אתה לא יכול למכור רישיון לתוכנה, אלא רק את התוכנה עצמה, עותק. מותר לך לשנות אותה. אפשר להוריד אותה, לא? אפשר להוריד אותה בחינם. מותר לך לשנות אותה כפי שאתה רוצה, אבל גם מה שאתה משנה חייב להישאר חופשי. אם התוכנה אתה לא מוצאת חן בעיניך, הראשון של הפאצ'י, כאילו, מה? הראשון של הפאצ'י הוא רישיון דומה, אני מדבר על רישיון GPL במקרה הזה. בוא ניקח סתם ככה, אני יודע מה, נצייר פה איזשהו פרצוף סתמי. כן. לא משנה, אני לא הצייר הכי דגול בעולם. סתם בשביל השעשוע. ניקח את כל הדבר הזה ונשים עליו איזשהו אפקט צבעוני כלשהו, נגיד מאדום לשחור, יותר מדי שחור, סתם עשיתי את זה ככה, נשמור אותו, אמרו לקבל לי את הפקודה לשעה, כי עובד לאט, יש פה לרות, הדבר הכי לא נכון לעשות זה לעשות את כל העבודות בתורות, אבל זה כמו לעבוד באדמין בווינדוס. נשמור אותו כאן. עכשיו נחזור לכלי הזה. עכשיו אתה עושה לו, לוקח אותו בפנימה. ניקח את התמונה הזאת, איפה היא? untitled.png. אוקיי. נסיר את הקליפ הזה. נכניס את התמונה הזאת פה למטה, רק כדי להראות שיהיה קל לראות איפה החור כאן. וניתן לראות את האובייקט הזה כאן. עם מסכות כאלה ניתן גם לעשות, נגיד, אתה לוקח תמונה, מצלם את עצמך, מתווכח עם עצמך. אתה יושב על כיסא א', מצלם, למעשה, במצלמה סטטית, שני כיסאות שמונחים אחד ליד השני, אתה מתיישב קודם על הכיסא הראשון, מדבר, מסביר משהו. קם, עובר לכיסא השני, עונה לעצמך. אחר כך עם המסכה אתה מתזמן אותם כך שזה נראה כאילו שאתה מנהל דו שיח עם עצמך. אני צריך לחפש איפה שיש לי כמה סרטוני דוגמה כאלה שם זרוקים. אגב, וזה גם אודיו, נכון? כאילו, לא שומעים. לא הקלטתי אודיו, אבל כעיקרון, לכל פס יש את הוידאו ואת האודיו שלו. כן. התוכנה הזו לא נועדה לעריכת האודיו. אם אתה רוצה לעריכת האודיו, חפש תוכנה בשם Audacity. תוכנה מאוד חזקה, Audacity. Audacity? Audacity, A-U-D-A-C-T. שהיא תוכנת קוד פתוח שמשמשת לעריכת סאונד. תוכנה מאוד נחמדה, גם היא רב ערוצית. אבל כעיקרון, אני רוצה לחשוב מאוד, אני יכול להראות כאן בלי חיבור לאינטרנט. אתה יכול לדבר עם אורייפה, אני כן. אשת פה. לא, אני תוהה אם אני רוצה להתחיל עכשיו להיכנס ליוטיוב לחפש דברים שזרקתי שם לפני המון שנים ואני לא זוכר באיזה שם משתמש. יש לי כדוגמה סרטון של עצמי, מתווכח עם עצמי כמו שתארתי קודם. אתה יכול לשחק את הסיסמה? בסדר.
איך שבא לך? אני לא יודע אם בא לי עכשיו להתחיל לחפש, מקסימום אני אשלח את זה אחר כך במייל או בקישור בפייסבוק. מה עוד ניתן לעשות כאן? ניתן להכיל כל מיני אפקטים על תמונה. כן, מתי שהוא נערוך את זה ושתף את זה ביוטיוב. בסדר. לא נראו את השיעור שלך. כשיש לי קטע וידאו, ניתן לגשת למאפיינים שלו. דרך אגב, זו גרסה 1.4 שאני ממליץ עליה בהשוואה לגרסה 2 הלא יציבה. עכשיו, ניתן לשחק עם כל מיני אפקטים של הסרט, נגיד, להחליט שאני רוצה שהסרט יבצע איזושהי כניסה מעניינת. אז אני אגדיר לו שבתחילת הקליפ, הגובה שלו הוא לא יהיה 100%, אלא יהיה רק 50%, 25%, נניח 27%. השקיפות שלו? מה? לא, לא השקיפות, הגובה של הקליפ. לקחתי עכשיו את הקליפ הזה, יש לי פה קטע שהוא קליפ, שהוא קטע חתוך של סרטון. כן. עכשיו אני מכניס אותו בצורה של אפקט, אני רוצה ליצור, נגיד, ארצה להשתמש בזה לאיזשהו אפקט מעבר אחר כך. אז אני הגדרתי לו כעת שהוא מתחיל כשהוא בגובה של 27% מפריע לי בעין, של 25% מהמסך. כן, אחוזים. כעת אני אעיף את הדברים הלא רלוונטיים. עכשיו אני אתחיל להציג את הקליפ, אתה רואה אותו גדל לאט לאט. תוך כדי תנועה. כי קבעת התחלה בסוף? קבעתי התחלה, והסוף הוא ב-100%, כי קבעתי את הסוף ב-100%. אני יכול לשחק עוד יותר עם הקליפ הזה במאפיינים שלו, נגיד, לחזור ל-Layout, ולהגדיר שאם ההתחלה שבסוף הקליפ, הגובה יהיה שוב 25%, אבל שהטופ שלו, איפה הטופ? הטופ זה ה-Y, במקום להיות ב-0%, יהיה, אני מקווה שאני לא עושה פה שטות, ב-75%. ואז מה שיקרה, במקום לגדול, הוא פשוט ינדוד לאורך המסך. ניתן להשתמש באפקט הזה לכל מיני מטרות. אתה יכול להשתמש בו, נניח שאתה מצלם מישהו שמעביר הרצאה, איך יש לך מצלמה אחת שהייתה מכוונת למסך, לשקפים, מצלמה שנייה לבן אדם. אתה יכול להכניס אותו בתור קובייה קטנה בצד שהיא סטטית, אתה לא חייב לעשות כאן משהו שזז. כלומר, יכולתי להגיד לו, שמע, אתה בעצם, נחזור פה ל-Layout, Layout זה רק דוגמה אחת, ובסוף הקליפ אתה תישאר עדיין 25%, אבל תתחיל בחלק העליון של המסך. הזכרתי, אם אתה צריך, אז אני יושב בבית, אני אבנה את זה מסודר, עם צילומי מסך ישירים ולא... אין פה מסודר, אין פה הכל ככה כמו שהוא, אין פה... אוקיי, אז עכשיו, האמת שאני אזרוק את זה מאחוריו, סתם בשביל הכיף. רגע. כאילו זה אני, פשוט אני ראיתי כמה שאני מנסה, שיראה טוב ויפה והכל. אנחנו נעמיד פנים שהתמונה שקשקשתי... אומנות עם מונה ליזה, כן. הוא כאילו שקף, וברגע זה אני מקבל אותי כאן למעלה. אותנו כאן למעלה מדברים. כי זה למעלה, כן. כן. ואת השקף מאחורינו. יכולתי למקם אותו למעשה בכל מיקום שהוא, יכולתי להזיז אותו תוך כדי הסברים. יכולתי ליצור כל מיני אפקטים. כפי שראינו קודם, יכולתי להשתמש במסכה כדי ליצור בחור. אבל זו דרך כדוגמה ליצור מצגת שבה שומעים אותך מדבר ואתה מחליף שקפים. ויוצאים גרסאות חדשות של זה כל פעם? כן. אוקיי. זה אחד מהכלים של הגימפ, אני יכול להשתמש בו כדי לקפל את התמונה כפי שבא לי. זאת אומרת, זה כלים חינמיים, אבל צריך... רגע, אבל זה לא... יש לי זה גם לווינדוס? אין לי מושג. אחרי, בסט. אוקיי, כאן קיבלנו עכשיו רקע שקוף מלמטה, אז בואו נוסיף עוד שכבה. זה וקטורי כאילו? זה... לא, זה לא וקטורי. שומר PNG, לא? זה... הוא יודע לשמור די הרבה פורמטים. לא, אבל זה כאילו שקוף, אתה יכול לשים את זה על משהו... זה שקוף, כן. עכשיו אני מכניס, הולך להכניס שכבה שתהיה מתחתיו, שתהיה נניח מעבר משחור ללבן או מלבן לשחור. נכניס לשכבה הזאת מתחתיו, סתם בשביל הכיף. יש לי פה שתי שכבות. גם הוא עובד עם ליירים. עובד עם ליירים, הוא עובד עם מסכות. אם אני רוצה, אני יכול לגשת לשכבה העליונה, להגיד לו שאני רוצה מסכה בשכבה הזו. עוד עולם מושגים בעצם מגיע גם פה וגם פה. ברגע זה עשיתי פה איזשהו חור בצורה מסוימת בשכבה העליונה. בוא ניגש לשכבה התחתונה, נצבע אותה ברצף צבעים אחר, סתם כדי שיבלוט, נגיד ירוק לשחור, ירוק לשחור, ירוק ללבן, שיהיה. יש לי פה את החור הזה באמצע,
שאני יכול לחזור לפה עכשיו. איך עושים איזה בבלוסקרין? אף פעם לא רואה. בשביל איזה בלוסקרין אני יודע איך עושים בלוסקרין באופן שוט, זה נורא קל. איך? אוקיי, בואו נסגור פה את מה ש... זה לא חייב לסגור, סליחה, טעות שלי, קאנסל. נסגור את הדפדפן שחונק אותנו. כן, מישהו ביקש מהם, זה הכל. זה אפילו לא נכנס פה להערכת ביצוע. ב-2017. זה עדיין לא נכנס פה להערכת ביצוע אפילו. אתם נסגור את הדפדפן, נראה שהדפדפן קצת חונק את המערכת. שאלת על חורה. בואו נתנתק מפה, הווי-פיי שלכם. רגע, אפשר לעשות בלו, אפשר לשים כאילו... נניח החוצה שלך תהיה כאילו הבלו? אפשר גם שלי בעצם. אפשר לנסות, כן. יהיה צורך... בואו ננסה להגדיל חזרה. אפשר בזה, יש לנו פה את הכחול. כן, בואו... נסיר אותו ונדביק אותו מחדש תכף. רגע, שנייה. חושב שלך לא מגיב לי. שמה? פעם הוא שלנו בחיים? לא, יכול להיות שזה בגלל, שיכול להיות שיש לו בעיה עם האינטרפס של ה-USB, כן. אתה לא הרצת עד היום את הדבר הזה ב-USB. שמה, יש כזה 11,000 שקל במפלצת הזאת. בסדר, אבל קודם כל במפלצת זו נראית לי שהיא ותיקה קצת. 11,000 שקל זה אחלה ציוד, אבל שוב, גם יכול להיות שהבעיה ב... איך קורא לו? בצ'ופצ'יק עצמו, בדונגל עצמו שהכנסתי שהוא לא הכי יעיל. אוקיי, עכשיו בוא ניגש ככה, לחצה לך בר ימני, מאפיינים. נחכה, כאילו מספיק. יש כאן אפקטים. נחץ פה על השפה של אפקט, נחפש ברשימת האפקטים שתיטען, תכף. היי, כבר ניתנה בטח. בלנס בלו, אם אתה רואה פה חרומה אז תגיד לי. מצאתי חרומה. אוקיי. רגע, וזה רק התחלנו את התהליך. נכון לעכשיו הוא מחפש את הירוק הזה והוא לא ימצא ירוק הזה. בוא ניגש ונגיד לו שאני רוצה לדגום את הצבע של החולצה שלי. כן, בגוון הזה, כן, בוא נראה. בגוון הזה. יש אפשרות קצת לשחק ולהגדיר עוד רשולץ, אבל נשאיר את זה בינתיים ככה. אוקיי. מצא? אפליי. עכשיו בוא נזיז פה טיפה את הקרסור. כפי שאתה רואה, אנחנו רואים את התמונה שנמצאת מאחורינו. בתוך החולצות שלנו, את התמונה שאני ציירתי שם. אבל זה נהיה שקוף. כן, זה נהיה שקוף. אם בשכבה התחתונה, במקום שתהיה תמונה, היינו שמים סרט, אז היינו רואים את הסרט דרך החולצות שלנו. זאת אומרת, לא חייב להיות כחול, כל צבע, כחול, גם הדבר הזה יכול להיות. מומלץ שזה יהיה... אני יכול להוריד את זה? לא. לא? לא. אתה יודע איך חרומה קי עובד? חרומה קי לא מחפש לפי RGB את הצבע. אלא הוא מחפש יחס מסוים בין אדום, כחול וירוק, בין ה-RGB. זאת אומרת, אם זה אפור, אין לו מה... למה? כי החולצה הזאת היא כחולה, אבל היא לא אחידה בגלל הצללים. אז כדי לפתור את הבעיה הזו, המתמטיקה אומרת שכל עוד אנחנו בתחום מסוים של יחס בין כחול, אדום וירוק, הצבע שקוף. זה צריך איזשהו משטח צבעוני. אם אתה תיקח אפור, אתה למעשה הופך לשקוף את כל סקלת הצבעים שמשחור עד לבן. אם אתה לוקח נניח אפור אמיתי שהוא כמות הכחול, אדום, ירוק זהה אחד לשני, כן. אז זה נכון גם ללבן, זה נכון גם לכל גוני הביניים של האפור וזה נכון גם לשחור. אני יכול לעשות מסך בכל צבע, כאילו בצבע צהור? אני ממליץ שהמסך יהיה באחד משלושת צבעי היסוד. אוקיי. פשוט להסתכל. כאילו או אדום או כחול. כן. בעבר הרחוק השתמשו בכחול פשוט כי השתמשו בשמיים. מזה זה התחיל. עכשיו היום אתה יכול לראות בסרטים שבהתאם למה שהם צריכים הם פשוט בוחרים, נגיד אם הגיבורה במקרה לובשת שמלה כחולה ישתמשו בירוק בתור הצבע הרקע. כן. אם הגיבורה היא ג'ינג'ית אז לא ישתמשו באדום כצבע רקע, אלא אם כן רוצים להכניס צילום של להבה במקום השיער שלה. יפה. חרומה. כן, אתה יכול לראות כאן, כן, שבאחורינו יש תמונה סטטית אז זה לא עושה הרבה. אפשר עוד כאן בהתחלה, שלוקח לו קצת להתאפס. לקח זמן למצלמה להתאפס על הצבעים, ובהתחלה הצבעים לא היו מדויקים. אתה רואה את זה? והנה, אנחנו רואים מאחורינו את הדבר הזה. נעצור אותו רגע. זה יכול להיות, זה יכול להיות וידאו, זה יכול להיות. אם היה מאחור הוידאו, אתה רואה את זה בכוחות עצמו. שנייה, נסגים קצת בלגן.
אל תגיד שגרמתי לדבר הזה לקרוס. גם קרוס לפעמים. עכשיו אתה רואה שהחולצות שלנו הופכו להיות שקופות לשחור, כי אין שום דבר מאחורה. כן. כן, אני יכול סתם לקחת את אותו סרט עצמו פה מאחורה, אבל לנסות לשים אותו כשהוא מסובב. פרופרטיס. לעשות לו רוטט כלפי. נעשה לו איזושהי תנועה בכיוונים שונים כדי לראות פה משהו מעניין. איפה זה נמצא, יכול להיות ש... הדמות שבסרט השני יש כחול, הוא לא ישנה לצורך העניין. X ו-Alpha, low speed, length, audio, video. זה מרכוז, rotation. בוא נגיד ב-rotation נגיד, טוב שם איזשהו מספר, לא משנה איזה. 44. fade in, fade out, אני לא רוצה לתת לו. 44 מעלות, 45 מעלות, שמעניין. עכשיו אם נסתכל רגע אחד רק על הקטע הזה, אז בואו נוריד מכאן. כן. עכשיו תשים אותו מתחתיו, אז... אני אשים אותו מתחת לזה, פשוט שיהיה הבדל ביניהם. כן. ואתה יכול לראות את ההפרעות מאחד אל השני. אוקיי, זה מה שמופיע פה. כן. אז אפשר להשתמש במסכה כדי ליצור אפקטים. אם יש לך משהו במיקום קבוע, המסכה תהיה הרבה יותר רעילה מאשר כרומה. זאת אומרת, צילמת, אתה אומר, וואלה, אני רוצה לצלם את הבן אדם מהראש ומעלה, או רק את הראש שלו. הייתי פשוט שם מסכה שדקה רואים רק את הראש שלו, ואז מצלם איזה רקע שאני רוצה בלעדיו. אתה עכשיו אומר, תשמע, אני רוצה לצלם בן אדם נכנס לחדר, כשרואים רק את הראש מרחף באוויר. לוקח תמונה סטטית של כל מה שיש בחדר, כל הכוננית שיש בחדר מאחוריו. זו התמונה התחתונה שלי. לוקח בחלק העליון את הסרט, אבל שם מסכה שמגובה הראש ומטה לא רואים את הבן אדם. ואז רואים, ראש מרחף, טוקן הדס. זה הרבה יותר קל מאשר להשתמש בכרומה במצב הזה, מאשר להגיד, אוקיי, כשהבן אדם ילבש חליפה כחולה, ואחר כך נשים אותו בשכבה העליונה ונגדיר את הכחול בתור שקוף. זאת אומרת, נניח, אם היה לי רקע כחול, אפשר לראות. לא צריך רק כחול. את הראש שלי, לא. אם היה רקע כחול, אתה יכול... אם היה לי רקע באותו צבע של חולצה, יכולתי... אני לא צריך, זה מה שהסברתי לפני רגע, אין לי פה עכשיו זמן לעשות את זה, אבל בעיקרון, אני יכול לבנות, כמו שאני הראיתי לך קודם, שיש לי מסכה שאני רואה רק אמצע של דברים. בוא נחזור רגע אחד לאזור של המסכות. אני אפתח אחד הזה הצידה, הוא לא מעניין אותי עכשיו. שנייה, לא זה מה שרציתי גם. עכשיו שאתה מייצא את הסרטים, אתה מרנדר אותם, כאילו כל הפורמטים אתה מוציא? כבר אני אראה לך מה אפשר לעשות. כי כל כאן עשיתי באמצע התמונה חור, לא לזה התכוונתי, אז ניקח את ה... לא לזה התכוונתי. רגע. אם אני יכול להסיר רק את הסרטון בלי להסיר, רק את הכלי בלי להוריד את זה, כן. נחתר על זה. נחזור, אני אכניס את הסרט שאני רוצה למטה. נכניס את התמונה הזאת למעלה, נמתח אותה קצת שהיא תהיה באורך של הסרט ולא תגמר לי באמצע. עכשיו כמובן שבמקום התמונה הסטטית הייתי יכול להכניס כל דבר שהוא החל מבית בובות ושתראה בן אדם מדבר מתוך בית הבובות וכלה בסרט שלם והאזור השקוף למעשה נמצא בתוך המראה ואז אתה יכול לדבר עם המראה. כן. עכשיו דיברת על ייצוא. פורמטי ייצוא נתמכים תלויים גם במערכת ההפעלה, אבל כעיקרון, קודם כל יש לו פורמטים שלא מוגדרים מראש, כלומר אתה יכול לשבת ולבחור מתוך רשימה, H264, H265, MPEG-2, MPEG-4, כל הרשימה הרגילה. אבל יש גם סטאפס מוכנים מראש. אם אתה רוצה לייצא ליוטיוב, זאת אומרת אני רוצה למשהו שקשור לווב, אני רוצה יוטיוב HD, High Definition, הוא כבר אומר לך, תשמע חביבי, יוטיוב High Definition זה כנראה 720p ב-25fps. יש גם ב-30fps, זה יוטיוב HD, זה מה שיוטיוב יודעים לתמוך, אנחנו כבר, יש לנו סטאפ מוכן מראש. זה לא יותר? מה רגע? זה גרסה ישנה, תזכור. יכול להיות שזה יותר. אתה אומר, וואלה, בוא נעבוד דווקא עם וימאו, אז הוא אומר לך, תשמע, וימאו, widescreen לפי תקן NTSC. כן, אם אתה רוצה וימאו HD, גם וימאו HD הוא כנראה כמו יוטיוב, היה באותן שנים.
משהו שמיד לויקיפדיה אולי? סתם שם, כאן יש. מה, שמעלים וידאו ישר לויקיפדיה? ויקיפדיה יש אפשרות לקבל שעות וידאו. פליקר, טוב, הגרסה הזו לא תומכת ב-1080, אלא רק ב-920. ופייסבוק, טוב, פייסבוק אבל הוא מכיר את הכל. לא, פייסבוק, בדרך כלל כשאני רוצה לייצא לוויב, אני לוקח את אחד מהפורמטים שהם יודעים ליוטיוב, או HD או יוטיוב SD אפילו, אם לא נדרשת איכות גבוהה במיוחד. זה מספיק טוב לסרטונים רגילים. תזכור שגם רוב האנשים רואים את הסרטונים, כשרואים סרטונים, לא מגדילים אותם למסך ענק, אלא רואים אותם במסך המחשב. ראיתי שהגרסה החדשה הייתה תומכת גם ב-4K. לא עבדתי איתה יותר מדי, לא אהבתי אותה. פשוט, איך להגיד את זה? לא הלכה לי חלק ביד. כן, אפשר להגיד לו איזה תיקייה לשמור את זה, אפשר גם להגיד לו לטעון את זה ישר ליוטיוב, בתנאי שאתה אומר לו שם משתמש לסיסמה, אני לא אוהב לעשות כאלה דברים. מה זאת אומרת? אני גורר את זה, תמיד שאני מעלה, כאילו גורר את זה. לא, אתה יכול להגיד לו ישר לשמור ליוטיוב. מה זה טוב? בדיוק. לא, אני עולה עוד בשליטה, מה אני מעלה מתי? בסדר. לוחצים פה על אקספורט וידאו, אני לא רוצה את ייצור של הוידאו, כי זה סתם בזבוז זמן. כן. בעיקרון ניתן לייצא מזה וידאו, וזהו. אוקיי. הדבר הזה עובד ממש ממש לאט. כן, באותה מידה יכולתי לקחת, לשים פה מסכה אחרת. כאן יש מסכות מוכנות מראש. ניתן גם לצייר לבד מסכות. יש באתר הבית שלהם הנחיות גם בעברית. אני מכיר היטב את משתרגם את זה לעברית. הוא יושב פה ליד השולחן. מה? שחקתי על עצמי. אמרתי שאני מכיר את משתרגם את חוברת ההוראות שלהם לעברית. הבנתי. סתם יודע שמתאר אותו. עכשיו ניתן להעיף פה את האפקט הזה, לשים עוד אפקטים רוצים. איזה עוד אפקטים יכולים להיות פה? איזה תסריטים ש... יש לי רשימה שלמה ביוטיוב, כל הדברים שעשיתי פה. לא, אני לא צפיתי בהם, אל תעלב. אתה עכשיו תהיה חלק. טוב, כי קורא... לא, כי היה פה לפני איזה שבועיים, היה פה... הבאתי את דוב אנדל, אחד כאילו... אחד שכאילו מתכנת אמבדד, אבל... הוא היה ממש לא קשור לזה, הוא למד את זה ונהיה מה זה מקצוען, אז הוא הביא לפה קבוצה של אנשים. עכשיו, כעיקרון, חוץ מהקרומה, יש רשימה די ארוכה של אפקטים. מוכנים, כאילו לא צריך לקנות איזה משהו חדש. לא צריך לקנות, זה קוד פתוח. כלומר, גם אם אתה קונה, וזה ברישיון של קוד פתוח, אתה רשאי לבצע בזה שימוש מלא לכל צורך שהוא. לא, אבל זה כאילו, זה סוג של תוכן. זה לא תוכנה, כאילו, הדבר הזה זה כאילו מין תוכן כזה שמישהו נכון, עשה. נכון, אבל במקרה הזה גם הפילטרים הם בקוד פתוח, אתה, אם מישהו רוצה יכול להוריד את קוד המקור של התוכנה ולהתאים אותה לעצמו, זה תחום בפני עצמו כל נושא של דברים שנכתבו בקוד פתוח. כן. אני יכול להחליט כדוגמה שאני רוצה עכשיו לטשטש את התמונה. אחד הדברים שאפשר לעשות עם מסכות, אם יש לכם בן אדם שאתם רוצים לטשטש אותו, אתם יוצרים שכבה. שכולה מטושטשת, יוצרים אלה השכבה. אני רוצה לתת את הפנים של ילד. כן. אם הוא לא זז יותר מדי, אם הוא זז הרבה, תהיה לך הרבה בעיה, למרות שגם את זה... צריך להזיז את התופרים הכי יפים, הוא לא הולך אוטומטי? לא, הוא לא הולך אוטומטי, אין פה מעקב אוטומטי, אבל אם יושבים לך כמה אנשים על הספה ומדברים ואתה רוצה לטשטש אחד מהם, מה שאתה תעשה, אתה תיקח את הסרטון שלך, תטשטש את כולו. אבל להגיד זה כאילו מסק של... ואז שמים אותו בשכבה העליונה ושמים מסק על האזורים שרוצים שלא יהיו מטושטשים. סליחה. זהו, פחות או יותר מבחינת התוכנה הזאת, הגרסה הזו כללה לשימוש ואין בה יותר מדי. תשמע, לפי מה שאני חיפשתי לא חיפש יותר מדי, אז כל התוכנות ש... אתה יודע, אפתם בר מצווה. תוריד את זה, הכל חינם. לא מצאתי משהו חינם שנותן לך את כל זה. אמרו, מובי מייקר וזה, אז יש לך מין חותמת כזאת למטה. אז פה אין מובי, אז כל החותמות, אני עשיתי עם זה את הסרט של הבת מצווה של הבת שלי לפני, אתם יכולים לחשב לפני כמה שנים. יצא בסדר גמור, יצא משעמם כמו שכל סרטה בר מצווה, אל תעלבו ילדים. אל תעלבו הורים. כן. אז יצא ככה, שמנו כמה שירים שאפשר לשמוע את זה ברקע, ושירצה שגם יסתכל.
זה היה לקח הרבה זמן. תביאו בחשבון שזמן עריכה הוא בערך, אם מדובר בעריכה זריזה, 1:10. 10 דקות עריכה על דקה סרט. בהרבה מקרים זה גם מגיע ל-1:60. למיומנים. למיומנים וכאלה שיודעים מה הם רוצים. כן, בהרבה מקרים זה גם מגיע ל-1:60, כלומר שעה עריכה בשביל דקה סרט, וגם יצא לי לעבוד יותר מזה. אם אני מנסה לזכור, יש איזה כמה שעות שכולנו מדחיקים, שהייתי בלחץ דקה לפני לגמור את המצגת של ה... כן. עכשיו גימפ, זה הגימפ, כן. עכשיו עם גימפ, עם עבודה עם השכבות, ניתן לבצע גם עוד כמה דברים. אני אתחיל כעת משהו חדש. 640-400 יהיה בסדר. אחד הדברים שאפשר לעשות עם השכבות של גימפ זה רגע אחד, נראה אם אני יכול למחוק את השכבה הזאת. לא, נגדיר לשכבה הזו שקיפות כדי שאפשר לשחק, לעשות את מה שאני רוצה. נוסיף לו אלפא ונמחק את הצבע ממנה. עכשיו אני אקח את המיפרון. אחד הדברים שאפשר לעשות בגימפ זה אנימייטד גיפס. אני כעת יוצר כל פעם עוד שכבה ומוסיף בה קצת. באמת שאין לי סיימנות לעשות את זה כמו שצריך עכשיו, אז כנראה שאני אפסיק באמצע. כמובן שהייתי יכול בכל שכבה לעשות ציור, נגיד של ילד רץ לעבר כדור או משהו כזה, כמו שהם עושים כשהיינו בבית ספר במחברות, בשוליים של המחברת. אני רואה שזה יספיק. כעת אני אגיד לו קובץ, יצוא. סוג הקובץ שאני רוצה הוא גיף. כתבתי גיף או כתבתי דיף? דיף. כשאני אומר לו לבצע את הייצוא כעת, אני אגדיר לו גם שאני רוצה את זה אנימייטד גיף, לא לבצע שיתוח, בלולה אינסופית נניח. אני יכול להגיד לו אם להחליף, להחליף את השכבה בשכבה החדשה, לחבר בינינו שלא אכפת לי. קצת יותר ביצים. עם אופן שוט גמרנו, נכון? אז נסגור בלי לשמור, תודה רבה. אוקיי, נחזור לגימפ. ניגש לשכבה הנמוכה ביותר. נמלא את הרקע שלה בלבן. קונטרול E שייצא אותו, ייצא אותו מחדש. קונטרול R בבקשה, אתה מגיע לעשות קונטרול R? קונטרול R אני אעשה את זה מתישהו, או שלא. הנה, עובד על זה. עובד על זה, על משהו. טוב, אמרתי לו להחליף שכבות, אז רואים רק את השכבה התחתונה מפעם לפעם כי היא מהבהבת. אוקיי, נחזור לגימפ. פייל אקספורט S, אני אצא אותו מחדש. נדרוס את הקובץ הנוכחי אבל עם הגדרות אחרות. הפעם אני אגיד לו שיצרף שכבות. הנה, אני מת את גיף שנבנה בצורה די בסיסית. לגימפ יש המון תוספים שחלקם נועדו לבנות אנימייטד גיפס. חלק מהם כתובים טוב, חלק לא. לא מתעסק עם זה יותר מדי. איך תחמת הוא קוראים לאפקט הזה של המסך כחון? כרומה קי. כרומה. כן. כרומה קי. מפתח צבע מפתח, סליחה. דרך אגב, איך אפשר בפרימייר את זה? אתה לא צריך פרימייר. תקן לעצמך לינוקס על משהו נורמלי. וזהו, לא על דיסק און קי מצ'וקמק. זה עובד מהר. כן. ואז יש לך אופן שוט. חופשי. לא, באמת, זה עולה הרבה כסף, אבל אני... אז זה לא עולה כלום. כן. זה כן עלה לי, זה עלה לי די הרבה שעות, כי התלהבתי מהתוכנה, אז עזרתי להם לתרגם אותה לעברית, אבל... אחלה תוכנה. לפחות בגרסות הישנות שלה. כלי שאני לא יודע להפעיל וחבל, אני רוצה שיעביר לכם מסביר, זה יהיה לכם נחמד, זה בלנדר. הבלנדר של מה שבווינדוס?
אבל זה מה שבווינדוס. לא, לא. בלנדר זה של משחקים, של אנימציות? לא, לא, לא. בלנדר? בלנדר זה תוכנה לבניית מודלים תלת-מימדיים ואנימציות תלת-מימדיות. כלי מדהים. עשיתו כמה סרטים, חלקם... יש לי זה פה ממש של משהו. בסדר, זה כלי שבמקור היה לינוקס, גם הוא כלי בקוד בטוח. אני רוצה לחשוב רגע אחד, מה עוד אני יכול לעשות כדי שיהיה לך מעניין? משהו צפצף לך? אני אומר לך סוללה? חם לא, נראה לי שחם לא. אוקיי, סתם דוגמה. אין לי אחתום. כן. וגם יש לנו רק אלבה אחת, לא שתיים. בשכבה העליונה אני שמתי את הכיתוביות. בשכבה התחתונה, יש פה למעשה עבודה עם שלוש שכבות. אני לא מבין את המעבר לקוד הבא, איך רואים את זה? ביטול. כאן. זה טיים פשין טיילס, זה גם אתה, לא? כן, כן, אני עשיתי, הכנסתי כמה וכמה דוגמאות. תסתכל רגע אם יש פה משהו מעניין. עשיתי כאן, טוב, כאן עשיתי צילום מסך אפילו, אם אתה רוצה, אתה יכול לקחת משם חומרים אם אתה רוצה להשתמש בהם. יש שם רגע, זה בעצם, זאת אומרת יש לך קהילה רצינית, מאיפה ה-300 צפיות האלה? מה? איפה ה-300 צפיות האלה? יש קהילה של זה, של אופן שוט? אין לי מושג, זה משתמש שאני נטשתי אותו כבר מזמן. אני רוצה להגיע לתוך המשתמש הזה, בואו נראה מה יש שם בפנים. סתם איזה שטות. יש שם הרבה יותר סרטונים, אבל במשך הזמן הם נעלמו לי. קלטת מה קרה כאן? כן, זה בבנית שם. זה לא, זה בכפר סבא בכלל. כן, יש לך. רק יודע על המסכה כאילו ש... כן, שמתי מסכה בדיוק על הקו של העץ. שמתי את הקו של העץ כדי שלא ישימו לב שיש מסכה. כי אם אתה שם מסכה על אזור שהוא חלק, יכול להיות שתהיה קצת הבדלים בגוון של הצבע. בגלל המצלמה. אז המסכה כאן, עקבתי אחרי הקו של העץ למעשה מבחינת המסכה. כאן רואים קצת הפרעה, אתה רואה כאן באזור הזה? אז מכיוון שאתה נייח, ויש לך בעצם לכאורה תמונה, אז קל לך לצייר את הגבולות. כן. בדיוק. בוא נראה, יש כאן עוד משהו שיכול אולי לעזור לך. טוב, זה הסברים על גימפ. אני די בטוח שיהיו לי הרבה יותר וידאו של... ראינו, זה ראינו. זה שימוש באקסדיט לכל מיני מטרות מעניינות. אתה עושה כמי אלף פייל באקסדיט? מה? אתה נוגע באלף עם... אתה יודע איפה לגעת עם אקסדיט? אני לא עובד עם... עם אלפים אני עובד עם... לא, כל דקות זאת שלי, לא, שכחתי. אבל כן, לפעמים כן, לפעמים זה משעשע. דוורף, מה זה? העלאות. אני יודע שאתה כל רשימת העלאות שלי. כאן יש הרבה יותר דברים משעשעים שמוצאים עם אופן שוט. זה הבת שלי עשתה. זה מתפרים אחרי פרים, יפה, סבלנות. חפש פה. ומה זה מגמיים? מה? איזה מגמיים הלכו? הקטנה למדה בביו רפואה, הגדול בלי מגמה. למד בסטורסקי ברעננה, לא הלך לשום מגמה. זה ישעשע אותך הכלי הזה, אני חושב. נו, שיהיה לי אותו כבר. כאילו זה אפקט. ברור שזה אפקט. איך זה... מה שעשיתי, לקחתי נגן MP3. מקולקל. הסך שלו מבריק בצבע אדום. כן.
אם תשים לב, אין שום דבר אדום בתמונה חוץ מזה. הכנתי, זה תמונה דינמית, סרטון דינמי שאני עובר עם המסך הזה מעל. הגדרתי כרומקי על האדום של המסך שלו, והכנתי מאחורה תמונה סטטית כזאת. צילמתי תמונה אחת, תמונה ראשונה שהכנתי הייתה סטטית. בתמונה הסטטית הזו הוספתי את הכיתוב בספרדית. מצלון, האישה שלי הוסיפה אותו. אוקיי. ועד כשאני עובר, יש לי פה מכשיר תרגום. יפה. הנה, עבודה עם חרומה. עם כיפסטה.